הפטרת קדושים, עמוס פרק ט. הלא כבני חושים אתם לי, בני ישראל, נאום אדוני. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור וארם מקיר. הנה עיני אדוני אלוהים בממלכה חטאה, בשמדתי אותה מעל פני האדמה. האפס כי לא השמד אשמיד את בית יעקב, נאום אדוני. כי הנה אנוכי מצווה, והני אותי בכל הגויים את בית ישראל, כאשר ינוע בקברה ולא ייפול צרור ארץ, בחרב ימותו כל חטאי עמי. אומרים לא תגיש ותקדים בעדינו הרעה, ביום ההוא אקים מצוקת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהן והריסותיו אקים, ובניתיה כמעולם, למען ירשו את שארית אדום וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם. נאום אדוני עושה זאת, הנה ימים באים, נאום אדוני. וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במושך הזרה, והטיפו הערים עסיס, וכל הגבעות תתמוגגנה. ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות, וישבו ונטעו כרמים, ושתו את עינם, ועשו גנות, ואכלו את פריהם, ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהי